היום הקשה, סגנון לחזר. מתכונן למקצה הראשון של הבנים, יונתן פינסטר, נושא במסלול 2, אלימון משיח, נושא ב-2, שם הפרק, ב-3, אמיר קונסון, ב-4, לימד תנובלו, ב-5. שלישית מגיעה רוני שטיין מעט לפני אנפיס החסדן, ואנחנו עם המקצה הראשון של הגלים. הענקת המדליות תהיה בתחילת המקצה הבא, כלומר אחרי הזינוק ל-50 חופשי. Come on.
שלוש.